טוב, אז אני אעשה, אני לא אעשה את זה ארוך מדי, אני גם לא הולך, אני טיפה מציג, כן מציג קוד, אני הולך להציג סקירה של טכנולוגיות W3C, רק שהם, קצת התיימרתי להגיד שלא תראו אותם אפילו בגרסאות ליליות, האמת שתוך כדי שאני עברתי לדברים, אז הרבה בדברים ב-W3C הם לא כאילו out of the blue, אלא אם כן יש את אחד הוונדורים שמתחיל לעשות את זה, או מציע את זה, ואז מביאים את זה, ואז משתמשים בזה כבסיס לפעילות, אז יש דברים שתכלס כן תראו בגרסאות הליליות, או באיזשהו יישום, או משהו כזה, אבל חלק מהדברים אפילו זה לא. כל הדברים שאני לוקח זה, אני עובר על הסטרים של ה-W3C, הם כל מיני פרסים חדשות, אני גם עושה סקירות פעם בכמה חודשים של הטכנולוגיות החדשות, אז משם הבאתי את הדברים האלה, רק שבחרתי את הדברים, שוב, שאין להם אפילו יישומים ברמת האלפא של הדברים, אז בתוכנית New Stuff, בדרך כלל אני מציג יותר דברים עוד יותר מובנה, אבל הפעם זה פשוט דברים שעומדים בפני עצמם. בקצרה כדי לקבל את הטעם, אם תשאלו איפה זה מיושם, אז התשובה היא כמובן, זה די לא מיושם, את החלק הזה הצגתי, אז בואו ניכנס לדברים עצמם. יש קבוצה שנקראת DAP, שזה Device AP, ברח לשם המלא שלה, אבל Device Application, לא זוכר. אני אכנס עוד שנייה לזה. בכל אופן, היא מפתחת API'ים ליכולות של הדווייסים, של הדווייס, זאת אומרת, לתמונות, לגלריה של המכשיר, גם מסתכלים, זה מאוד רלוונטי להיבט של המובייל, אבל גם לדסטופ, לרשימת אנשי קשר של המכשיר, ליומן של המשתמש, להודעות, כלומר, לשלוח הודעות. למצלמה? כן, למצלמה זה למשל. שעושים עם פלאש, או שעושים עם פלאש, מן הסתם כל הדברים פה זה דברים שאו שהיה דרך אחרת לעשות, או שלא היה דרך לעשות אותם בכלל. אני תרגמתי לפני, בנובמבר, פוסט של 2010, וואו, פוסט של היושב ראש של הקבוצה הזאת, שמפרט את כל ה-API, device API עם פוליס, לא, סליחה, זה לא ש... טוב, לא משנה השם שלי כרגע. Device API and Policy, כן, אוקיי, Device API and Policy, אז אכלו לי שזה שם אחר. בכל אופן, אין כל ה-API'ים שהם עובדים עליהם, אז יכולים לראות כאן את הרשימה של הדברים שהם עובדים, חלק כבר מתחילים לגשש איתם ליומן, למדיה, להודעות, לשלוח SMS'ים, MMS'ים, אימייל, מידע מערכת, גלריה, ועוד כמה דברים אחרים שהם עובדים עליהם. אז זה כאילו בסקופ של הדברים, ונראה כמה דברים שמתחילים כבר להיות יותר בשלים עכשיו. דבר אחר, לא הכי טכנולוגי, אבל ה-W3C פתחו מה שלפי איך שאני מנתח את זה, זה סוג של רשת חברתית, תכלס ויצירה של תקנים. בפועל, פשוט יכולים להיכנס, או כעסק, או כאנשים פרטיים, כמפתחים, ולפתוח קבוצה, שאם תגייסו קצת אנשים, ישבו וידברו על איזשהו נושא, ובתקווה יקדמו את זה לכיוון של תקן, כלומר, שאם זה יהיה מספיק בשל ויהיה מספיק מעניין, אז W3C יאמץ את זה ו... להשתמש, אז זה W3C.org/community, זה מאוד מעניין הדבר, אפשר להשתמש בכל ה-facilities שלהם, בוויקי, במיילינג ליסט ועוד כל מיני דברים אחרים, אז אם זה מעניין אתכם מה זה נושא שרציתם להתחיל להניע ולא ידעתם איך, אז זה יכול להיות מעניין להשתמש בזה. התפרסם לפני, ממש לאחרונה, חודש אני חושב, הם ראו את הצורך, גם היה, כל אנשים שעשו את זה, גרסה של HTML5 היא סאבסט בעצם של התקן המלא, שמכיל רק את החלקים שרלוונטיים לכם, למי שמשתמש בתקן, שמיישם אותו, ולא, הרי התקן כולו מדבר על גם ליצרני הדפדפנים איך ליישם, מה צריך לקרות במצב שזה וזה לא עובד וכך הלאה. אז זה גרסה שמיועד רק למפתחים, למי שצריך להכיר את התקן. אז אם אתם רוצים לקרוא את הדברים מתוך התקן, אז אתם יכולים להיכנס לזה ולראות את זה שם. זה אגב תמונה ש... מה זה? Web Developers. Web Developers, בדיוק. אין שם את החלקים שמיועדים לדבר על זה. למה לקחו בעצם החלק שלך הרבה, כאילו, סקופ כך גדול, החליטו לו ל-100 שנה קדימה, כאילו, אמור נסתיים על דרך התקן, לא עשו את זה בחלקים, ואמרו, נגיד, למה לא עשו את זה יותר מוגברי? זה קטני, כאילו, ביותר, שכאילו, כבר יהיה נתמך את הבאוזר. אז אני יכול, אני אגיד לך כמה דברים על זה. בגדול, אני לא יודע למה הם בחרו לעשות את זה ככה, בשונה למשל מ-CSS, שהם עושים את זה במודולים ממש עצמאיים, ולפעמים קשורים אחד לשני, אבל זה כן, למה הם לא עשו את זה במודולים, אני לא יודע להגיד, אבל בפועל, זה לא נורא קריטי לפי איך שאני רואה את זה, כי כן, היישום הוא נעשה ongoing, ויש דברים שהם בשלים. נכון, זה לא התחיל בתוך W3C, זה אחרי זה מומץ. הבעיה יש כאילו יש לך שאני צריכה לזה היום, כמתכנת, כמפתח. אני לא רואה מתי בעתיד הנראה לעין,
אני אוכל לתת לעבוד עם 25 ולהגיד שאני משלם עם זה, זאת אומרת שאני יודע שאני יכול לעבוד עם זה. היום אני לא ממש יכול לעבוד עם זה. אני יכול לעבוד עם זה למובייל. במובייל זה לא רלוונטי. חוץ ממובייל זה לא רלוונטי בדסקטופ. למה? גיאו-לוקיישן נניח, אתה לא יכול להשתמש בזה, כאילו זה תלוי ב... כן, זה מאוד קטנים, אבל ה-HL5, נגיד כל הקטנים, נגיד הטפסים, הדברים החדשים שעושים פה, זה שלושת רבעי עובד פה, וכאילו יש בלגן שלם, כאילו זה ממש לא שמיש, אז כאילו... הייתי יכול להגיד את זה CSS2 לפני 4 שנים, כאילו, באמת. זה לא משנה מתי יגיד, כל ה-HL5 נתמך את כל הפנפנים, זה גם לא יקרה. תמיד יישאר מרקט שייר לאקספלורר 6, כלשהו. עכשיו, אתה יכול באיזשהו שלב להגיד לא אכפת לי, או אני מספק איזה פוליפיל, איזה שכבת אימות, או אני אומר... לא, אבל אם נגיד הם היו נגיד הולכים ויושבים נגיד עם מייקרוסופט, כן. ועם כל אחרים, עם הארגונים האחרים, עם מוזילה וכו', והיו באים ומנסים למצוא איזשהו מכנה משותף יחסית נמוך, כמכל את מייקרוסופט, זה דברים שחייבים להתאמך כאילו, ומגדירים איזשהו משהו יותר מצומצם, שהיה שם לחיות איתו, היום אתה לא יכול לראות מה שיש. אז אני אגיד לך תשובה כללית על זה, ללמה, כאילו, למה לא לעשות את זה כמכנה משותף ואתם כאלה. א', מי שיושב בקבוצה של ה-HTML5, זה בדיוק כל הוונדורים. מייקרוסופט, זה אחד מהצ'רים של הקבוצה, הוא ממייקרוסופט, מהיושבי ראש. גוגל, פיירפוקס, כל מי שצריך, ועוד ועוד. זו קבוצה מאוד גדולה, וזה כאילו קריטי לכולם. אז זה לגבי לשבת איתם. לגבי למה לא להגדיר כאילו את הדברים הקריטיים, אני לא יודע להגיד למה, אבל זה שאלה קצת טיפה יותר פילוסופית של איך חדשנות עובדת ואיך עובדים קנים. כאילו אם אתה רוצה ללכת מהגישה שנתחיל מקצת או מדברים בסיסיים ונעלה או זה, שאלה טובה, אבל... הוא ממייקרוסופט יושב שם עם שפלן פשוט. בכל אופן, דבר נוסף, גיאו-לוקיישן, הספציפיקיישן לבל 2, זה גם כן, זה כל הדברים שאני אומר, זה מתפרסים ברמה של טיוטה, והרמת יישום היא משתנה וזה משתנה מאוד מהר. הם הוסיפו אפשרות לקבל לא רק את הקורדינטות שלך, אלא ממש לבקש מהמכשיר את הכתובת ברמה של ארץ, עיר, רחוב, מספר, מיקוד. כמובן בהנחה והמכשיר יודע את זה. כלומר, זה איזושהי אבסטרקציה שבאה למכשיר ואומרת לו, תן לי את הפרטים האלה, והוא אומר, אם יש לו או אין לו, ואיך הוא השיג אותם, זה כבר תלוי כאילו ביישום של המכשיר, אם הוא השיג את זה דרך המיקום של הווי-פיי או מהגיאו-לוקיישן, מה-GPS או דברים אחרים. דבר אחר, Vibration API, פרסם כטיוטה ראשונה לפני ממש שבועיים, פשוט מאפשר, חושף אינטרפייס, שנקרא navigator.vibrate, ואז אנחנו יכולים להעביר לדפדפן, במקרה הזה מן הסתם למובייל, הדסקטופ שלי לא רועד חוץ מבנסיעות באוטו, להעביר לו הרי של הזמן שהמכשיר צריך לראות, ואז מפסיק לראות, ואז עוד פעם ממשיך לראות, וכך הלאה. למה זה טוב? זה שם... אז אני הייתי מצפה שנניח שאתה רוצה לעשות... לא, נניח משהו שאתה רוצה לעשות נוטיפיקיישן, שאתה רוצה שהוא... לא, אין בעיה, זה שאלה מצוינת. בוא נגיד שאתה נוסע לחול, ואתה רוצה את החברה שלך לא יהיה משעמם. אני לא אתייחס לזה. אם אתה מכירים מה, אם אתה מכירים מן הסתם מהנייטיב, אתה מקבל הודעה בפייסבוק בפוש ואתה רוצה שהוא ירד, אז אני הייתי מצפה שזה יהיה לזה, אבל בספק שהסתכלתי היה כתוב שזה לא למקרים כאלה, לא לנוטיפיקיישן, אלא למשחקים. אז שנייה, אני רק, אתה רוצה להגיד או לשאול? אפליקציות. אז כאילו... נכון, אז זה נכון שהגישה של ה... כל הגישה של HTML5 זה אפליקציות, ואז הוא בא לתת את האפשרות להרעיד את המכשיר שוב. אז אני לא הבנתי את הכוונה שהם כתבו, זה מאוד בוסרי עדיין. אז הם התייחסו לגיימינג למשל, שם הם אמרו, והם אמרו High Value Uses. אני לא הבנתי מה הכוונה ב-High Value, אבל הם טיפה יפתחו את זה יותר, אבל הם כתבו שזה לא לנוטיפיקיישן. לא, בכל אופן, אז זה ה-Vibration Notification API. משהו טיפה יותר בשל ברמת התקן, API על הקונטקסט. אפשר להעביר מסרים סבלימינל באמצעות Vibration. ב-Vibration, אני מקווה ש... כמו שאתה לוחץ היום ולמצא, נכון, נכון, נכון. אתה יכול לייצר חוויה... נכון, נכון, בדיוק. אולי לעברים גם אפשר תחת סוגר? אוקיי, בכל אופן, קונטקסט API, אז הוא מורכב מנותן לנו גישה ל... הם קוראים לזה ספר הכתובות המיוחד של המשתמש, זאת אומרת שהוא לוקח את זה, אם מגיעים לי אנשי קשר
מפייסבוק, מהגוגל שלי, מעוד כל מיני מקומות, אז כאילו הוא נותן לך מהמכשיר בעצם, הוא נותן לך גישה לספר הכתובות המאוחד, הוא חושף את האינטרפס הזה עם מתודה בשם Find, שאתה מעביר לה את הקריטריונים שאתה רוצה לחפש, Error Callback, Success Callback ופילטר, אפשר להעביר לו גם פילטר. אני עוד שנייה מראה, כן, דוגמה לזה. נכון, הם בדיוק, הם דברים סיכמים. נכון, זה הכיוון שהם הולכים אליו, זה בדיוק מה שהרעיון. יש לנו אובייקט שנקרא קונטקט, והוא בעצם מכיל את כל הפרטים של הקונטקט שנמצאים על המכשיר, עם האטריביוט שיש לו את הכתובת שלו, את הטלפון, כל הדברים שיש לנו בעצם באיש קשר במכשיר, אז הוא חושף אותם. הדוגמה הזאת שהיא מתוך אספקט, ואגב, כל מה שאני אומר עכשיו, כל הסינטקס, כל הדברים, זה לחלוטין ב... ערבון מוגבל, זה יכול להשתנות, זה האופי של הדברים האלה, וצריך ללכת מהכיוון של ה... לראות את הבשלות של הדברים, ו... אז הכל פה לא באמת, אין דברים כאלה, זאת אומרת, הכל באמת רק ספק, נכון? זה ברמת הספק, חלק מהם יש לך איזשהו יישום כזה ראשוני ממש ממש ממש, כן. אז מה שאנחנו רואים כאן זה שיש לנו את ה... בעצם מה שמעניין אותנו בעיקר זה כאן, ה-Navigator Context, הוא אומר לו Find, מעביר לו, תמצא לי את השם ואת האימיילים, ועושה, תעשה פילטר לפי בוב. ואז הוא מעריץ את זה, בעצם מעביר את זה למכשיר, נותן לו כאן מה לעשות אם אתה מצליח, מה לעשות אם יש לך אירור. ובעצם מה שהתקן אומר ליצרני התוכנה, האמת שכאן זה ממליץ, אבל מה שאומר התקן זה ככה, אומר כאילו אתה יכול להציג, זה משהו נייטיב של הדפדפן, אוקיי? אתה תציג, הוא יריץ את זה, אתה תציג למשתמש את ה... הם קוראים לזה את ה-Context Picker, שמציג את השדות, הם רואים, הוא מציג לו כאן את כל אלה שהחזיר עם בוב בפילטר, והוא יכול לבחור את השדות, את ה-First Name, את ה-Last Name וככה. בדיוק. עכשיו, מה שזה אומר, if the user clicks on the rendered button element, the user rendered may directly provide the content picker, as defined the API, כלומר כפי שאנחנו מגדירים, ומציג את הפרמטרים שהעברנו למתוד פיינד, אוקיי? אז זה היישום, בעצם נושא משהו נייטיב, שאתה לא צריך לפתח את זה, ואפשר פשוט לבוא ולהשתמש בזה. API אחר, Network Information API, אנחנו הולכים ל-Navigator Connection Types, ואז הוא מחזיר לנו בעצם איזה סוג חיבור יש כרגע למשתמש, לאינטרנט, אוקיי? שכרגע האפשרויות שמוגדרות זה או Unknown, אינטרנט, Wi-Fi, 2, 3 ו-4G, או נאן, הם מתייחסים שם כמובן לאפשרות שבעתיד יהיה אפשר עוד סוגי חיבור. והדבר הזה בעצם הם נותנים אגב, אם אתם כן רוצים להבין טיפה יותר למה צריך משהו ואתם לא זה, אז הם נותנים הרבה פעמים דוגמאות use cases של הדברים שהם מפתחים, כלומר לא מפתחים את זה על ריק. אז הדוגמה פה זה אם אתה עושה, אתם מכירים את האופציה הזאת, אם אולי יש לכם סמארטפון שאומר תוריד מידע רק אם אני מחובר בווי-פיי ולא ב-3G, כי 3G עולה לי כסף, בסדר? אז לתת אפשרויות יותר מתקדמות ועוד מגיעות יותר שרים. זה מה שאתה אומר על הבנדוויץ, שאתה לך מידע יותר מגיעה. על הבנדוויץ? אז אתם מתחילו את זה. אוקיי, אז זה דוגמה למשהו שכן יש איזה יישום מאוד ראשוני, אופרה מובייל, זה מלפני כמה חודשים אגב. אופרה מובייל מתחיל ליישם גישה למצלמה בעזרת ה-Device Element. אם בא לכם לראות איך את הדוגמה הזאת, אז יש לכם פה את ה-URL, שהוא נותן גישה ל... ישירות למצלמה, וזה הקוד, לא אכנס אליו יותר מדי, אבל יש לנו את ה-navigator.getusermedia, פה הוא בודק האם זה קיים, ואם הוא מצליח לקבל את זה, אז הוא הופך את זה, הוא מתחבר לאלמנט וידאו שנמצא בדף, והסוף של האלמנט וידאו הזה, זה הסטרים החי של המצלמה. בסדר? הקוד נמצא כאן, וגם לפחות את הדמו הזה, או לפחות סרטון של הדמו. מה עוד מעניין? Battery Status API, אנחנו מפתחים למובייל כרגיל, או אולי גם ללפטופים, ומאוד חשוב המצב של הסוללה. אני אישית מסתובב עליי עם שתי סוללות ספייר ומתנים, כאילו זה סיפור אמיתי, זה ממש עזרי מה שקורה. אז רוצים שיוכלו להתחשב בדברים האלה, זה ה-Web IDL, הם מתחילים להציג את ה... בתקנים להשתמש בזה כדי להציג את האינטרפייסים, לא משנה, מה שחשוב כאן שזה ה... האטריבוט שאפשר לקבל כשאנחנו פונים אל האינטרפייס הזה, אז אנחנו יכולים בעצם לשאול אותו האם אנחנו במצב של צ'ארג'ינג, כמה זמן הוא טוען, איזה לבל הסוללה של המכשיר, דיסטרצ'ן, כאילו כמה זמן עוד נשאר לי לעבוד,
ועוד כל מיני אבנטים שקורים כשאתה מחבר את המכשיר, אז on charging ו-on level change, שינוי במצב הטעינה של הסוללה, כאילו כל מיני אינדיקציות על המצב של הסוללה של המכשיר. ודוגמה לדבר הזה פשוטה, שוב זה מתוך התקן. The following example, update indicator to show changing state, level and time, כלומר, דוגמה מאוד פשוטה, שברגע שמשתנה הסטטוס הטעינה או ה-level של הטעינה, הוא מציג את זה בדף, ומה שהוא בעצם עושה כאן, הוא מגדיר את battery כ-navigator, נקודה battery, וברגע שיש לו את האבנט של on charging change, הוא בעצם מחליף את הטקסט של ה... בעצם נותן אינדיקציה שברגע זה אתה טוען, וכך הלאה, מה ה-level וכמה זמן עוד ו-discharge, אוקיי? אז זו שאלה מאוד טובה. זה רידוני, זה לא מעניין, אבל... הבטחה, זה רידוני, הדברים האלה זה רידוני. מה אתה עושה טיטאני, זה מעניין? כן, זה הכל רידוני, זה לא מעניין. זו שאלה טובה, אז השאלה היא, אתה בא ואתה ניגש לדברים הרבה יותר רגישים אצל המשתמש, האם יש הבטחה בדבר הזה, כמו שאם אתם מכירים בגיאו-לוקיישן, לפני שהיישום משתמש במידע של איפה אתה נמצא, המשתמש חייב לתת פרמישן, הוא חייב לאשר את זה. אז גם בדברים האלה, בכל המנגנונים האלה שמפתחים, יש תמיד התייחסות לסקיוריטי, וזה יהיה ככה, כן, זה יהיה... כי נגיד בנייטיב, כשהורדת את הפרקש לנייטיב, אתה כאילו חי במערכת הפעלה, כאילו אין לך בעיה של, נגיד, אולי פעם ראשונה שואלת לך הרבה פעמים את הלכן לשתף, אבל פעם שאתה פתח את האפליקציה, היא כבר כאילו לא שואלת עכשיו בווב, ב-HTML5, הוא כל פעם שואל מחדש, עכשיו זה... למה הוא זוכר את זה? לפר אתר. אבל פר אתר הוא... לא יודע, באייפון הוא לא שומע. הוא צריך לשאול את זה פר אתר. אצלי הוא לא, אבל בוא נגיד שאני מניח שהסיבה שלו שואל מחדש זה באג ולא, כאילו, הוא לא אמור, לא פיצ'ר ולא אמור איזה נכון. כאילו, הוא אמור לשאול את הפרמישן הזה לפר אתר, פעם אחת, או לפי איזה תקופה, אם יש איזה הגדרות אחרות, אני לא יודע, אבל זה. אז כן, אז לכל הדברים האלה תמיד יש התחברות בסקיוריטי, ויש אחת הקבוצות שככה, לא אמרתי את השם שלה, לא הקבוצות, הדברים שהקבוצה DAP עובדת עליהם, זה הנושא של הפוליסי ואיך להתמודד נכון עם ההבטחת מידע בכל הפיצ'רים החדשים האלה. Sector Level 4, CSS4. כל מיני דברים, אם בא לכם לראות, יש שם טבלה פשוט של כל הסלקטורים 1, 2, 3 ו-4, בתקן, זה מאוד מאוד שוב ראשוני, אבל אם בא לכם לקבל תחושה, אז כמה דברים חדשים שיש שם, הם מן הסתם הולכים ונים יותר מורכבים הסלקטורים. E-Pest, שאני לא הבנתי מה זה, חייבתי שאולי אתם תבינו, E-Pest-10 זה E-Element that is in the past, in the time dimensional canvas. לי זה נשמע כאילו כמו לבחור משהו במסע בזמן. יכול להיות, כן, יכול להיות שזה משהו שקשור, כאילו מין הסם טיים דימנשיונל. זה בעתיד, HTML5 יוכל לחתור לעבר. בדיוק, זה... לפתור את הבאגים שיש היום. לפתור את ה... זה CSS למסעים הדף שם עושה במסע בזמן. דברים שטיפה יותר הבנתי, אז... אז... כן, אז זה נשמע כמו אני... תן לי לדעת באיזה חודש... מי שצויה ראשון או משהו. יכול להיות, כן, שזה משהו שבוצע לאורך זמן ואז אפשר לפנות אליו. אז השני, e-ends match, end of selector, an e-element, the ends sibling matches selector. לא אכנס ללוגיקה של זה, כי טיפה יותר CPU בשבילי בזמן, גם בזמן הרצאה, אבל ניקח את הבא שהוא טיפה יותר פשוט, an e-element parent of e-f-element. זאת אומרת שאני יכול לבחור את האבא של אלמנט מסוג מסוים. בסדר? כל העבוד שלו כך הלאה. E-local link, אם יש לי לינק שמפנה לקישור פנימי בדף, אני יכול לבחור את הקישור המפנה, אוקיי? אז זה ועוד דברים מעניינים ומורכבים יש ב-Level 4, זה ממש התפרסם כאילו כטיוטה לאחרונה. עוד משהו מאוד מעניין, שנקרא Template Layout Model. כשאני נכנסתי קצת לחקור על זה, אז ראיתי שזה נושא שהוא קיים, וגם ברמה של יישומים, לא יודע אם ברמת הדפדפן, אבל איזה שהם דמויים קיים כבר איזה שנתיים, אבל זה לא משהו שראיתי כאילו שמיישמים אותו יותר מדי כאילו בשום מקום. מה שזה מאפשר לעשות זה להגדיר בצורה מאוד שונה מהנהוג ב-CSS את הפלואו של הזרימה של התוכן לפי אזורים. אז
אני טיפה אכנס לסינטק קצת, אבל בעצם מה שהם עושים, זה מגדירים אזורים, אז הם מגדירים את החלק העליון הזה כאזור, הם קוראים לו A, ואז את החלק הזה כאזור 1, 2, 3 ו-4, ואז הם אומרים ברמת ב-CSS, ככה זה בנוי הדף הזה, בסדר? יש לנו div עם פסקה, פסקה שמכילה תמונה, כותרת edge 1, פסקה, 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 אוקיי? ואז ב-CSS הם מגדירים את הסדר של הדיספלי, אז תסתכלו, הם מגדירים AA, AA, זה מתאים לתמונה בצד, בצד שמאל למעלה, אוקיי? אחרי זה יש לנו 1, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 4, 4, 4, 4. בעצם, ואז הוא מגדיר את, את כל המספרים, את 1, 2, 3, 4, כ-chain. זה אומר, התוכן מתחיל מ-1, וכשהוא מגיע לסוף שלו, הוא גולש ל-2, ואז עובר ל-3, ואז עובר ל-4. ה-A הוא יגדיר גם ב... הנה, פה יפה, זה שאלה טובה, אז בחלק אחר ב-CSS הוא מגדיר ש-article, כל מה שהוא נמצא בפוזישן 1, בסדר? ואז ה-chain הוא כאילו 1, 2, 3, 4, ושה-image הוא פוזישן A. בסדר? אם אתם לא הבנתי עד הסוף, זה ככה ראשוני כרבל את התחושה, אבל בעצם הוא נותן לעשות לייאאוט בצורה מאוד שונה, שמאפשר לעשות דברים כאלה ועוד דברים מעניינים, על ידי הגדרה של אזורי גלישה, שהם לא בהכרח כאילו נמצאים אחד ליד השני וכך הלאה. בסדר? מעניין, יש כמה דמויים כאלה, אם תחפשו את המקל את החיים. מה? הסייז? מה זאת אומרת שוויוני? הגודל של הזה? כן, אז בדיוק, אז הוא כן. אבל יש פה הנחת יסוד שהתנצורה מתחלפת לפי מספר העמודות והשורות. כן, נכון. זהו, אתה יכול לקבוע את הגודל שלו. בכל אופן, צריך... בכל אופן, עוד חודש נביא את זוהר שיסביר איך עושים את זה לעומק כשיהיה זה יישום. תקשורת זמן אמת בין דפדפנים, זה כבר, יש איזה מצגת, אולי אני אנסה ככה בסוף להציג אותה, שמציגה ממש ממש קאטינג אדג' של כל מיני דברים, אז אתה, למשל את התקשורת זמן אמת בין דפדפנים, אם אני לא טועה, כבר מראים שם איזה תחילת יישום של זה, זה בעצם ליצור peer-to-peer connection בין הדפדפנים. ולעשות וידאו קונפרנסינג או דברים כאלה. טיימסטמפינג של איבנט. מה זאת אומרת? זה טיימסטמפינג של איבנט. יוצר מצב שבו אתה מסנכרן בין טיים איבנטס לשני הדפדפנים. הם מתחברים ממש אחד לשני אבל. כן, לעשות אותם פיר טו פיר. אפשר יותר משני? לא יודע, אני מניח שכן, אני לא יודע את רמת היישום שלו. אז בעצם מה שהוא יכול לעשות זה לקרוא למדיה המקומית ולהעביר אותה ישירות לדפדפן במכשיר אחר וליצור את התקשורת הזאת ביניהם. נראה לי מאוד מעניין. טיפה פחות טכני אבל שווה שתכירו, זה נושא של נגישות. הקבוצה שקבוצת עניין בנושא של נגישות ב-W3C היא פיתחה את הדמו הזה, שזה דמו אינטראקטיבי שהוא מציג אתר שהוא לא נגיש ומפרטים מה הבעיות נגישות שלו, ואז מציג לכם אתר, את אותו אתר, איך אפשר לעשות אותו כן נגיש. ומציג את זה עם קוד ומאוד אינטראקטיבי, ואפשר להבין את זה בצורה מאוד מוחשית, מציגים איך היה אפשר לעשות את הדברים אחרת. אז אם אתם רוצים קצת להיכנס לקטע של הנגישות ולהרגיש את זה מעבר לתקן, שהוא הרבה פעמים כאילו טיפה יותר קשה להבין אותו, כי זה טקסט כתוב שמסביר איך לעשות משהו חי, אז שווה כל מיני זה bad, before and after demonstration, זה... אני מאוד אהבתי את זה, כי אני חושב שזה מציג את הדברים בצורה מאוד ברורה ורלוונטי גם למפתחים. טרקינג, פרוטקשן, וורקינג גרופ. אם יצא לכם לשמוע, אז הם התחילו לאחרונה לעבוד על הנושא הזה של איך אפשר להגן על הפרטיות של המשתמשים במעקב מקוון. הרי הרבה מאוד חברות פרסום ובעצם אתרים עוקבים אחרי המשתמשים. אז הם רוצים לפתח, וזה עושים יחד עם הספקים, זה לא לבד, לאפשר מצד אחד למשתמש להגדיר את, את העדפות שלו לגבי אונליין טרקינג, כלומר את איסוף הנתונים לגביו, ומצד שני לבעלי אתרים להצהיר עד כמה הם משתמשים, מקבדים את ההצהרות האלה. מה זה שני? סליחה? ומה זה שני?
אני לא מספיק מכיר את פיטריפ. פיטריפ ימת זה גם משהו שהתחיל ב... זה גם משהו שהבדם צריך לפני לזה. אני לא יודע להגיד לך בדיוק מה ההבדל הטכני ביניהם. אני יכול להגיד שעל זה כל הדפדפנים כבר מתחילים נורא ליישם את זה. וזה נעשה ברמת ה-HTTP, כלומר, הוא שולח לאתר את ה... בחלק מה-HTTP בהדר, הוא כנראה הוא שולח לו את ה... את העדפות האלה באיזשהו מבנה, ו... מה זה? זה עובד אותה סינה. אז נכון, אוקיי, זה, אני לא יודע להגיד, ככל שהם בונים על זה, אני לא... אני קראתי על זה קצת, אני לא יודע להגיד בדיוק. אז יש בעצם שני חלקים, אחד החלק הטכני שאומר איך לעשות את זה, ואיך גם כמישהו שמפתח בשביל המשתמש וגם כיצרן של דפדפן, ויש את ה-Tracking Compliance and Specification, שבעצם מדבר טיפה יותר על הרמה, מה המשמעות של הדברים, מי מוגדר כ-Third Party, מה סוגי המעקב וכך הלאה. המסמך השני הוא כמעט, כאילו שני המסמכים הם מאוד מאוד חדשים, אבל מעניין לעקוב אחרי זה גם ברמה של ה... כאילו איך הדברים האלה מתפתחים גם ברמה של המדיניות בו נגיד. HTML Speech Incubator Group Final Report, זה התחיל לפני כמה חודשים, עשו עבודה מאוד מהירה על כל הנושא של זיהוי דיבור וסינתזה של דיבור. הם המליצו על זה, Incubator Group, הקבוצות Incubator ב-W3C זה קבוצות שהן מביאים אותם כדי לעשות חשיבה מאוד ראשונית על איזשהו קונספט, לשבת ביחד, לפתח אותו מהר. זה אחד הדברים, ממש לקח להם כמה חודשים להוציא את המסמך הזה, מאוד ארוך. הוא מדבר על כל העקרונות של זיהוי דיבור ואיך להביא את זה לתוך הדפדפן בצורה יותר נייטיבית. אז הם ממליצים, שוב, זה ברמת ההמלצה, זה דברים שזה לא אפילו תקן בעבודה, אלא זה המלצה למה כדאי לעשות. אם יעשו את התקן, אם ילכו, כאילו, כשהם ילכו לכיוון הזה, אז הם ישתמשו בזה כבסיס, אבל מאוד ניתן בר שינוי, אפילו יותר מהרגיל. אז הם ממליצים על שני אלמנטים, אחד רקו ואחד TTS. הרקו הוא לעשות, לאפשר כל אלמנט שניתן ממנו בעצם להקליט בשביל הזיהוי דיבור, אז יהיה אפשר להשתמש בזה. JavaScript API כמובן שמאפשר למפתח אפליקציה לעשות כל מיני מניפולציות על ה... על הדבר הזה, לבחור את השירות של זיהוי הדיבור שרוצים להשתמש בו, וכל מיני דברים... זה משהו כבר עושים לך, כאילו בגוגל יש כאילו... נכון, נכון. זה לא ממש עובד, כאילו... הזיהוי דיבור? ממש לא עובד, כאילו... בסדר, זה אגב, חשוב להגיד, הם לא מדברים על איך נכון לעשות זיהוי דיבור, אלא איך להשתמש בזה בהנחה של הדבר הזה. בדיוק, מה האינטרפס של זה בדיוק בתוך הדברים. זה לא בא... זה צריך להשתמש באיזשהו מנגן... לא יודע מנגנון, מערכת של זיהוי דיבור קיימת. ומצד שני, ה-TTS זה לעשות סינתזה של קול, זאת אומרת להקריא דברים למשתמש, וגם כאן עם JavaScript API כמובן, ויש כל מיני תרשימים מגניבים כאלה בתוך הדוח הזה, אז אם אנחנו לקרוא קצת, יש שם את כל ה-use cases ודברים כאלה, מאוד טכני וראשוני. זה, אני מאוד אוהב את הדיאגרמות, את הגרפים האלה. מאוד מעניין. זה דוח תקופתי שמוציא בחור בשם, למרבה האירוניה, קוראים לו דום. הוא ה... האמת שזה שם, השם מלא שלו זה דומיניק, אבל כאילו קוראים לו דום. אח של ג'ייסון? אז זהו, אח של בן ג'ייסון. הוא מוציא דוח כל כמה חודשים. לא, אבל אתה יכול לראות את ג'ייסון, זה הקיצור שזה j.np/w3c736. אני עוד רגע אראה לכם אחר כך. הטבלה הזאת של Can Use שמציגה שימוש יישומים של פיצ'רים, אז יש גם טבלה כזאת למובייל, הוא שלח לי את זה, כאילו זה לא איזה משהו סודי, זה זה, הוא שלח לי, שאלנו אותו איזה שאלה, אז אפשר לראות במכשירים בדפדפנים ניידים את היישום של הדברים. אז אני אראה לכם את הטבלה הזאת עוד מעט, כדי שזה מאוד שימשי. Browser Testing זה קבוצה גם, קבוצה חדשה ב-W3C שהיא רוצה לאפשר לכם המפתחים, טסטינג, טראבל שוטינג ודיבאגינג יותר פשוט של זה. אחד הדברים שהם יעבדו עליהם, שוב, זה עוד לא ממש קיים, זה נקרא Web Driver API שיאפשר לעשות, הוא אפשר בעצם מתודות לסימולציה של user interaction כמו קליקינג ואינדרים טקסט ודברים כאלה, כדי שאפשר לעשות את כל הדיבאגינג והשירים, וטקן נוסף שיאפשר יחס סטנדרטיזציה בעצם לכל נושא של הקונסולות וזריקת הודעות ואירורים לתוך הקונסולה. מאוד מעניין כאן, stop timers, clear all content from the console, כלומר לעשות את סטנדרטיזציה לכל ה-firebug וכל הכלי מפתחים השונים. דבר אחרון, מאוד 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 מעניין לפי דעתי,
זה אינקובטור, זה גם, זה דוח, זה דוח שמדבר על שימושים, כי הוא מדבר על, כשעושים תקנים ב-W3C, איך, לאיזה היבטים כדאי להתחשב בהם, בתקשורת בין מכשירים ביתיים שמחוברים לרשת. כי זה יפה, שאלה מצוינת, למה זה W3C? דרך אגב דפן, כאילו המפתח כאן שלה, זה אחד הדיאגרמות האלה שמופיעות בתוך הזה של מאפרר, אבל זה כתוב כאן home manager, management, אני חושב שמה זרש לי עבוד עם יד הפנית. וכל הקטע כאן שיש את ה-user engine, והכל פוינט הוא מוצא שם מפתחים. אז בניגוד לדברים האחרים, תיכנסו ל... האמת שיכול שגם פה יש איזשהו דוגמה עודקות, אבל הנקודות הם נניח אומרים, האמת שיש לנוקיה, אם אני לא טועה, אם תחפשו את המשפט הזה, אז תוכלו לראות, זה מאוד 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 ראשוניים של דברים כאלה, שאתה רואה נניח שאתה נכנס, יש סרטונים שמציגים שימוש על זה, אבל אני רק אגיד שוב, יש כל מיני מכשירים בבית שמחוברים לאינטרנט, אולי שאתה ביתית, יש לנו את הלפטופ, יש לנו את המובייל, יש לנו את המסתבר, את הטוסטר שלנו, ואת השרת הביתי, וכל מיני, כמו הטלוויזיה ודברים כאלה, ואז מה שהם אומרים זה, אני רוצה שהמחשב שלי יוכל לזהות, או המובייל שלי יוכל לזהות את הטלוויזיה שהיא מחוברת לאינטרנט, לקחת תוכן, נניח מופיע באיזה בלוג, איזה תמונות, ואז אני יכול לזרוק אותם לטלוויזיה ולהסתכל עליהם דרך הטלוויזיה. כן, שהמכשירים, ואז הטלוויזיה מחוברת ישירות עם הלפטופ, וכבר לא דרך האתר, וכל מיני כאלה חיבורים מעניינים דרך בין המכשירים, שהוא מזהה, דרך זה. מעשית שיהיה לך פרמטציה שבראוזר יכול להתקדים ממנו? זה לא רק שיש חברה במכשירים, אלא שיכולים לדבר ביניהם, הם יכולים לדבר ביניהם, מזהים אחד את השני ואת השירותים שהם נותנים. אם אין לך בראוזר שקורא בקטנים, זה נורא מעניין, כאילו שווה, אם היה לכם ככה שוב, זה פחות קוד כרגע, זה יותר הסצנריות והדברים, אבל יש שם דברים נורא נורא מעניינים. וזה כאילו שוב, זה רמה של תוצאות, זה לא עוד יותר, זה לא מסכם, שאני צריך כדאי להתקדם, כמה שנות, אבל אני חושב שם שנים קדימה, או שנים קרובות אולי, אבל שנים קדימה. אז כל הדברים האלה, המצגת, אתם יכולים להוריד אותם מכאן, אני גם אעלה אותה לאתר וכך הלאה. כל הדברים האלה זה איזושהי סקירה של השוק מהדברים האחרונים שמול מעניינים, יש לנו מלא פעילות שהם עושים בכל מיני ערוצים, כל מיני מתחדש, משתדלים להביא את הדברים המעניינים. שאלות. אז אתם יכולים ללכת...